שלום, חברים. שלום. שלום. הוא קוראים לו רפאל. כן. יש לו גם אחות כאן. כן. הוא מאיר צ'רנוביץ. בן כמה אתה, רפאל? אני 15. סשה, בוא לכאן שנייה. בן כמה אתה? 11. איך קוראים לך? סוניה. בת כמה את? 12. וג'י תומיר? כן. איפה אמא? אמא בניקולאי. עבור רובנו חסידי חב"ד הם אלה שעומדים במרכזים המסחריים ברחבי הארץ ומנסים לשכנע. אדוני, תפילין דקה. יש לי יקר, תרצה להניח תפילין דקה לכבוד שבת? שיום מקסים, בשורות טובות, הרבה ברכה. או פינה עבור הטיילים הצעירים בעולם, בהודו, בתאילנד, בדרום אמריקה, בסוף העולם. אלה שנתקעים וזקוקים לעזרה מיידית, או לארוחות חמות של ליל שבת או ליל חג. זה בית חב"ד. שלום את ידדיי השלוחים בעולם כולו. זה האוטובוס החמישי שיוצא פליטים מז'יטומיר לכיוון הגבול. להציל את חייהם מהאזור של הקרבות. באה מלחמת רוסיה-אוקראינה וחשפה אותנו בבת אחת לעולמם של מי שמכונים השלוחים, שליחי חב"ד. עתינו לבחור, עתינו לחיים ולשמחה. השארנו את הסטריאוטיפים במקום החשוך שמתאים להם ויצאנו לפגוש מקרוב את מי שממש בימים אלה מחרפים את נפשם כדי לעזור ולחלץ מאזורי הקרבות ומהערים המופגזות נשים וילדים. אנשים לא יודעים מה זה, זה צבא, צבא, זה פקודה מיד. יש עכשיו שלוחים בכל אירופה, בווינה, 1,000 מקומות אני מכין, שליח חב"ד, 1,000 מקומות מוכן, רק תבואו חודשיים, אשל, מסדרים לך ויזה, אירופה, עבודה, דיור, מה שאתם צריכים, בן אדם. מקבל 1,000 פליטים עכשיו, הרגע. במשך השנים פשוט הפכנו את ז'יטומיר למרכז יהודי לכל מערב אוקראינה. רבי שלמה וילהלם, הרב של ז'יטומיר, סמוכה לקייב, נמצא עם משפחתו 30 שנה באוקראינה. השבוע הוא מילט מהמלחמה את בית הילדים שלו. רגע שהיה בבוקר, 5 בבוקר, התחילה הזקה, הסירנות, אמרתי לבית ילדים, אתם יוצאים עכשיו מהשטח. אחרי הפצצה הראשונה. אחרי הפצצה הראשונה. נפל פצצה לא רחוק מהבית ילדים, הם שמעו איזה יתורו בבוקר בבחיות. אבל אותו אמרתי, אנחנו בורחים מכאן. אתה מרגיש המלחמה אצלך בבית. אתה לא, אין לך לה, פשוט לתפוס שתי מזוודות, ועזבנו. הבית עומד, הכלי כסף עומדים בארונות, הכל עומד. זה חיים שלמים של אנשים. זה פשוט לברוח כמו בסיפורים של פעם. יהודים יקרים מכל העולם כולו. אחרי מסע מפרך הוא שיגר אוטובוס ועוד אוטובוס, ואז למטוס. הוא עצמו עזב את אוקראינה ונחת בישראל אחרי כולם. פה ממש טוב מאוד, פה ממש יפה, אנשים טובים, פה כולם שמח, ופה ממש יפה, וכיף. המחזה בני שרים מעט סוריאליסטי, לכאן הובאו פליטי ז'יטומיר. אופניים, שיעורים בעברית, מעט שקט. שלום. מה שלומכם? מה נשמע? אנחנו קצת לומדים מילים שימושיות, נכון? כמו מה למשל? איך בישראל? חבל על הזמן. מה נשמע? ברוך השם, סבבה. ילדים וילדות, נערים ונערות, שגדלים בבית הילדים של חב"ד בז'יטומיר. קצתם יתומים, קצתם ממשפחות חד-הוריות, ממשפחות הרוסות קשות יום. פעלנו בשנים האחרונות, אחרי שגילנו שיש הרבה יהודים בכפרים, שפתחנו מרכז יהודי בשם בית ילדים עלומים. והמטרה שלו הייתה פשוט להוציא ילדים מכל מיני בתים שבורים, מסכנים, חד-הוריות, ילדים יתומים, ואמרת להם את כל החום והאהבה, פשוט שיגדילו דבר ראשון בריאים בנפש, וממשך כמובן לקשר אותם לעם ישראל. והמשפחות ויתרו עליהם? הם לא, לא, לא. אנחנו קשר, בכפוך, אנחנו קשר עם האמהות גם כן. היה סמינרים, היה שבתונים, היה פעילות. המתלומים זה לא רק בית ילדים, זה היה בעצם פעילות שנתן מענה למאות ילדים שמפוזרים בכל מערב אוקראינה.
שלמה, רעייתו והצוות הקימו להם בית ובית ספר. הם לומדים פיזיקה, מתמטיקה, רוסית, מחשבים, אוקראינית, עברית ותורה. הבסיס שלנו זה, דבר ראשון, עומד על זה שכל יהודי הוא יעלום. ואם ילדים אלינו, הפסיכולוג נדל מצייר ציורים, הכל שחור. הכל צבע שחור. אחרי חודש, חודשיים, פתאום תורך שמתחיל להיות יותר צבע, יותר צבע. תורך שהילד משתנה, הוא מתחיל להיות בן אדם, מתחיל לחייך. עכשיו הם כאן בנסרים, בתנאים טובים. אבל העתיד של הילדים הללו לא ברור. דבר אחד בטוח, החבדניקים לא ינטשו אותם. הוא כבר 11 שנה כבר בג'יטון, אצלנו. כן. זה הרבה זמן. כן, אני יודע. ומה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול? אני רוצה לעשות תרומות ביזנס ונותן צדקה לאנשים עם אוקראין. אם ירגע באוקראינה, אתם חוזרים לג'יטומים? אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים. כן, תשאל מה הם רוצים לעשות שהם יהיו גדולים, תשאל אותם. עכשיו רציתי לדעת כדי להורס. נהיה טוב, אין טוב, כך נהיה טוב, מה? תודה. הוא רוצה, בינתיים חושבים איך לחיות פשוט, שיהיה חיים. שרדות. שלום, מה שלומך? עם מי דיברת, עם הגבול באוקראינה עכשיו? לא, בז'יטומיר. בז'יטומיר? עם המשפחה שנשארו בז'יטומיר, כן. הם עכשיו עוזרים, היא עובדת בקהילה שלנו, הם עוזרים לאנשים שנשארו שם, לזקנים, שלא יכולים לצאת מהבית. מביאים להם אוכל. חשבתי שאת מנסה לחלץ שם אוטובוס. אני גם מנסה, גם את זה וגם את זה. אז מי יש שם, שליחים של חב"ד שעושים את הדבר הזה? קהילה שלנו, בטח. אפילו שאנחנו פה, אנחנו שם. А ты знаешь, что в Израиле сейчас? מה המוטיבציה לעשות את כל הדברים הטובים האלה? אנחנו כולנו משפחה אחת. אני גדלתי שם. זה המשפחה שלי, זה בית שלי. גדלת בחב"ד בז'יטומיר? כן. מאיזה גיל? מכיתה ז'. זאת אומרת מגיל 12. אולי... את חושבת שתחזרי לשם אחרי המלחמה? אני מקווה. את לא רוצה לגור פה, בארץ ישראל? בינתיים אנחנו פה. ונהיה פה עד שלא נוכל לחזור. אולי לא נרצה לחזור, אולי לא יהיה לאיפה לחזור גם. תקשיבי, נשאר לנו שם כל החיים שלנו. אמרתי לבעלי שאנחנו עכשיו כמו זוג חדש, אבל עם ילדים. בלי שום דבר, אין לנו אפילו סיר. התכוננו לזה למעשה מראש. חשבנו והכנו כמות מאוד גדולה של אוכל, של שתייה, שהחסנו בבית הכנסת. התכוננתם למלחמה. התכוננו למלחמה. אנחנו בתור ישראלים יודעים שיכול להיות מצב כזה, ולכן מראש התכוננו. אלה מוצרי המזון שהכנו על מנת שנוכל לחלק לאנשים ש... יושבים בבית. הרב של קייב יונתן מרקוביץ', גם הוא הגיע לישראל ומתכנן לשוב בקרוב מאוד לקייב. יש עוד הרבה יהודים בקייב עכשיו? יש הרבה יהודים, יש יהודים שהם מבוגרים. כמה יהודים יש באוקראינה? לפני המלחמה אנחנו חושבים בסביבות ה-500,000 יהודים. וואו. אין הערכה מדויקת. חלות השבת מוכנות, אנשים אוכלים. אז ניסינו להבין מה זה המפעל הבינלאומי הזה שנקרא חב"ד. תגיד לי, מאיפה הכסף של חב"ד? מאיפה אתם יכולים להגיע למצב כזה שאתם אוספים וקונים ומנהלים ומתפעלים את כל מה שאתם עושים? רק מתרומות של אנשים טובים. רק, אין לנו איזשהו גוף שמממן אותנו. אנשים מגיעים אפילו לליל הסדר. שמגיעים, אבל מדינת ישראל תומכת בכם, מדינת ישראל נותנת לכם כסף. זה לא נכון, כמובן. זה לא נכון לגמרי. אז רק אנשים פרטיים תומכים בכם? רק אנשים פרטיים. בעצם מוצאים את הכסף מעצמם, אם על ידי מגעים עם נדבנים מקומיים, או מחוץ למקום שבו הם שליחים, או באמצעות מיזמים שהם שונים שהם עושים, למשל הם פותחים בית ספר, הם לא מקבלים כסף מאף גורם, נקרא לזה לא ממלכתי, בארצות השליחות שלהם, וכמובן שלא ממדינת ישראל. הם אמורים למצוא את הכסף בעצמם. המצב הומניטרי קשה ביותר. לרכז את כל המחשבה שלנו, להציל את האנשים.
הרב יוסף יצחק וולף, רבה של חרסון, מדבר איתנו מהעיר שנפלה ונכבשה בידי הרוסים, ונשאר בביתו, לא עוזב בשום פנים. מחוז חרסון זה שטח כמו של כל מדינת ישראל, אבל קצת יותר ממדינת ישראל. וכרגע מה שאנחנו מתעסקים באמת בימים האחרונים, זה להציל את הקרובים לנו מחרפת רעב אמיתית. הנה זה עכשיו חבילות מוכנות, לבוא ולקחת הביתה. אלפי חבילות מזון כבר חילקנו בשבועיים האלה. כל הניסיון והקשרים שנצברו בו ב-30 שנים האחרונות, הוצאנו את כל הקשרים שלנו כדי להשיג מתחת לאדמה ממש, אבל כי זה מחסני חירום שמישהו דאג לי להיכנס לשם בעבור חופן לקבל כל מה שאנחנו צריכים, כל מה שיהודים צריכים פה, שאנשים לא ימותו חלילה. עוזר לקהילת היהודים שנשארה, אבל גם לא מפנה עורף לבקשות ההומניטריות שמופנות אליו מדי יום. אתמול הגיעה אל הילדה לבית הכנסת, לא יהודיה, וראינו בחורה עם התרועת המוות בעיניים, היא אומרת לי, כבוד הרב, שלחו אותי אליך, אינסולין דחוף, יש לה סוכרת נעורים, אז אני אמרתי לה, אוקיי, אני בשנייה הראשונה, כאילו, אין לי אינסולין, אני לא מחזיק אינסולין בבית הכנסת. אבל יש לי חבר שהוא רופא ראשי פה באחד מהבתי החולים, התקשרת לו, תקשיב, אני לא יודע מה, ואני שולח לך עכשיו, עוד 5 דקות תהיה אצלך, תציל אותה. והוא יציל אותה. אויפן וי, שתי דבוי, שתי תרנגי בוי. הוא מתאר תמונת הישרדות. אתמול שלחתי סרטון למשפחה שלי על התפוחי אדמה, גזר וסלק שהבאנו לפה. זה זהב תפוחי אדמה, זהב גזר, זהב בצל, זהב סלק, כי אי אפשר למצוא את זה בעיר. אין לזה מחיר גם אם יש לך כסף, אתה לא יכול לקנות את זה. אנחנו השגנו את זה בניסי ניסים עם קשרים של 30 שנה. חבילות, חבילות, חבילות. לא חלמתי בחיים שלי שאנחנו נגיע למצב כזה, שאני נוסע בעצמי ומפעיל קשרים בשביל להצליח לקחת 400 כיכרות לחם, להביא לבית הכנסת שאנשים יבואו שיהיה להם לחם מה לאכול. זה... אני צוחק, כי אני לא רוצה לבכות. השליחים של מזרח אירופה שונים משליחי חב"ד בעולם כולו. הם מתמקמים במקומות שבהן שגשגה היהדות לפני מלחמת העולם השנייה. במקומות שמהן צמחו ראשי החסידות ומנסים לקרב כמה שיותר יהודים. אני צריך להבין שהשליחים רואים את עצמם כאליטה משרתת. זה דבר שלא קיים באף חסידות אחרת. והם רואים את עצמם בתור... אני לא רוצה להשתמש במושגים כמו סיירת מטכ"ל של החסידות, אבל זה בפירוש אליטה של החברה החסידית החבדית. לא כל אחד זוכה להיות שליח. שם הם צריכים בעצם לא לשווק את חסידות חב"ד, אלא לשווק את בכלל את התרבות היהודית ואת האנושיות, וזה מה שהם עושים שם, והם עושים את זה בצורה יוצאת מן הכלל, חייבים לומר. brought like 30 boxes of toys. זה לשם שמיים, רוצים לעזור, אם לא צריך עזרה, לא צריך עזרה. חבדניק גם? וחבד. חבדניק אפילו שלא רוצה. לא חבד. אבל אני יהודי. כן. אנחנו מדברים מעל 6,000 שלוחים. יש תמונה כללית כל שנה, 6,000 איש עומדים. זה צבא. ראה אותו מאחריי? כל ההצדעה לא. אנחנו חיילים. חיילים בצבא השם או חיילים בצבא... הרבי. כולנו, כל עם ישראל חיילים בצבא השם, אנחנו פה חיילים של הרבי.